טוב, אז בפינתנו של הדגמים החדשים, אתם לא מבינות איזה דגם, לא עשיתי לו תמונות מאורגנות, אבל אני חייבת להראות לכם את זה בכל זאת, כי הוא יפה יפה, יש אותו בשלוש צבעים, זה רדי. כבר הוא נמכר בצבע הלבן, ואני ממש מתרגשת עוד לפני שיש לו תמונות, אז יש אותו בשחור, בקרייזי מוקה, ובלבן. עכשיו הם שונים אחד מהשני. אני חייבת להראות לכם את הצבעים עליי, רגע, רגע. דרך אגב, הלונג המאמם הזה, זה הלונג קריסטלים. יש עליו נצנות של קריסטלים, אם אתן מצליחות לראות. והבריטון שלי זה הבריטון הלבן. אנחנו נתחיל במוקה. אז במוקה יש לכם בסיס, צד אחד שלו כתיפה, אבל אנחנו לא צריכות את הכתיפה, הנה. ואו שאנחנו שמות את זה. אז או שאנחנו שמות את זה גבוה ככה. וואי, וואי, איך הוא יפה. איך הוא יפה. ואיך הוא עשיר. אימא לה. זה כשזה גבוה. ובנמוך. אני בעדינות איתו. יופי. וזה כשזה נמוך. מה דעתכם? אז זה המוקה, ועכשיו אנחנו עוברות ללבן. אחרי שעשינו את הדגם המוקה, אנחנו עוברות לדגם הלבן. עכשיו, מה שיפה שזה לא לבן צחור, אלא זה לבן כסוף. הוא משגע לקלות, משגע לשבת חתן, משגע למחותנות. מאמין, לקחה על זה אימא לקלה, לשבת חתן, בבוקר, בצרפת. אני חושבת שזה מספיק מכובד. המראה המשגע הזה, יש לנו את הבסיס, הוא קצת מראה שנהב כזה, הוא לא לבן צחור, הוא מראה שנהב, וכדאי ברטון בצבע לבן. הנה, תראו איזה יפה. עכשיו, זה קצת גדול בהיקף, אני אישית, אין לי בעיה עם הגודל הזה, זה נותן לו מין מניפיחות כזאת, ומי שמוננת אפשר לעשות לה הצהרה, או שהיא תעשה לבד, או שתשים סיכות, או שאני אעשה לה מה שתרצו, תכתבו לי בהערות, בשמחה רבה. ככה כשזה גבוה, ואני אראה לכם את זה. שמתי פילטר עם קצת נצנצים, ופתאום הוא קולט לי את הקוביות והוא מנצנס לי אותם, זה הכי מצחיק. אז רגע, אנחנו שמות את זה כאן, הנה. וואי, מה, כל כך יפה, זה כל כך יפה ועשיר. הנה. אז זה הדגם הזה, ועכשיו אנחנו עוברות לדגם השחור. איך לא שחור? חובה שחור, אבל רק שתדעו שהדגם המוקה, הדגם הזה, הוא הדגם שהולך יותר משחור. סתם שתדעו, כי הוא הולך עם בהירים ועם קיים, והוא מין צבע גוף, והוא ממש ממש מחמיא. זהו. אז על הבריטון הלבן, אנחנו שמים בריטון שחור. אני ממליצה עכשיו לכל מי שאין לה בריטון לבן, להיכנס לאתר ולרכוש, כי הוא מתאים גם לבהירים וגם לקיים, כי על השחור לא שמים לב שיש מתחת לבן. אוקיי, נראה לכם את זה בנמוך, ככה, ורגע, הנה, זה הדגם אלים יותר, וואו, הנה, זה ממש גדול, אז אנחנו כן נצר אותו למי שמבקשת, נראה לי גם למי שלא מבקשת. מהמם. אני אוהבת את הרשת.